חברים, ואתם רואים שאני בלי קבוצה, אתם גם כי נכנסתי לבריכה, וגם רציתי להראות לכם, גם רציתי להגיד לכם שאני עכשיו, תראו, זה המדרגות, אחות שלי ישנת כאן במיטה הזאת. תראו, כל פעם אני מחליף. אתמול אני ישנתי שם בספה, היום אני ישן כאן ואחות שלי תישן כאן. אתמול, אתם יודעים איך זה היה? אח שלי ישן כאן, אחות שלי ישנה שם, ואני ישנתי בספה. זה היה אתמול. היום בלילה זה אני ישן כאן, אחות שלי ישן פה למעלה, ואח שלי ישן פה. אז תראו, אז כשאני הגעתי לבית מלון הזה, אני הייתי מופתע. דווקא קודם הייתי בבית מלון אחר. לארוחת בוקר היה מה זה גרוע. כאן לארוחת בוקר היא יופי של החיים. אוקיי, ביי.